עוד שנייה, אולי נחזור קדם לשקופית הקודמת, רק נגיד איזה מילת סיכום על העניין של המגנטיות. למה הדבר הזה כל כך מעניין? למה המעבר פאזה הזה מהווה מרכז של, בעצם המרכז של מחקר של מכניקה סטטיסטית, מאז, ש, מאז גילויו ו, ועד היום? הסיבה היא שיש כאן בעצם קסם. מה הקסם? הקסם הוא שמערכת שאין לה מפקד, אין לה מנהיג, אין כאן מישהו שיגיד לכל אחד, תשמע, עכשיו אני רוצה שיהיה כאן רוב של שחורים. מערכת שבה כל אחד מכיר רק את שכניו. המערכת הזאת, הציפייה האינטואיטיבית היא שמערכת כזאת, כל אחד מכיר רק את שכניו, אז כאן יש שחור שמשכנע שחורים, שם יש לבן שמשכנע לבנים, בסוף זה יהיה 50-50. ובכל זאת אנחנו רואים שבטמפרטורה מסוימת, מתחת טמפרטורה מסוימת, המערכת, האינטראקציות המיקרוסקופיות שבה, יוצרות התנהגות גלובלית מקרוסקופית. כן? שאנחנו יכולים, בחתיכת ברזל שאנחנו יכולים להחזיק ביד, לראות בעצם משהו שמקורו באיך שהאטומים מתנהגים אחד עם שכניו, ש... כן, כל אחד עם שכניו. זה הדבר שבעצם מושך כאן את העניין של, של מדעני. בכל זאת, עוד שאלה, סליחה. כן. ברזל שלא מוגנט, הוא לא מראה סימנים של מגנטי, הוא אמנם נמשך אל מגנט, אבל הוא עצמו, הוא עצמו לא מושך. רק אם הוא גדול, רק אם הוא גדול יותר מאשר 1,000 חלקיקים או משהו. אם הוא קטן מספיק, בהחלט בטמפרטורת החדר הוא מגנט לכל דבר. עוד דבר, אם אני רוצה איזו הבנה אינטואיטיבית, מדוע כאן אני רואה התפלגות שאין לה, כן, אין גודל מאפיין של, של קלאסטר, של כתם שחור נגיד או לבן, אז הסיבה יכולה להיות ברורה. מדוע? מכיוון שכאן, כשיש לנו מישהו שחור, אז יש טווח סופי של שחורים שהוא יכול לשכנע. הוא יכול לשכנע את שכנו, שכן שכנו, שכן שכן שכנה. מתישהו זה נגמר. ברגע שאני רואה שהמערכת מדברת עם כולה, קצה מדבר עם קצה, כל העסק מתנהג בצורה גלובלית, אז זה אומר שמשהו כאן הופך להיות חסר סקל, עדיין הוא פועל בסקלות אינסופיות. השכנוע כאן, למרות שהוא שכן ושכן שכן ושכן שכן, איפשהו, מישהו שנמצא כאן, מדבר עם מישהו שנמצא כאן. יש כאן איזושהי תופעה שחוצה את הגבול הזה של האורך המוגבל בטמפרטורות גבוהות. אוקיי, אז זה בעצם הסוף של החלק השני. רגע, זה יקרה המעבר בקופית השלישית, זה קורה בטמפרטורות מאוד נמוכות, לא בגבוהות. המעבר הזה בברזל קורה בערך ב-700 מעלות צלזיוס. טמפרטורת קריה עבור ברזל 700 מעלות צלזיוס. לא, לא, אני מדבר לא במעבר הזה. אתה דיברת, הראית עכשיו את הזכוכית העליונה שלך, נכון? ששם יש שם החתיקים מדברים זה עם זה ממרחק גדול מאוד. כן. אם ימשיכו לדבר ממרחק גדול, גם אם תרים את הטמפרטורה נעלה ל-10,000 מעלות. לא, יוריד. לא, לא, אם אני, זה קורה בטמפרטורות נמוכות. או, זה מה שרציתי. כן, זה ציר הטמפרטורה. כאן הטמפרטורות הגבוהות. כאן הנמוכות, המעבר ביניהן הוא ב-TC, טמפרטורה קריטית מסוימת, כן, טמפרטורות נמוכות, מגנט, גבוהות, חתיכת עץ. סליחה, אתה באמת לא דיברת, מה קורה שם איפה שנפגש עם הציר האנכי? מה שם, איזה פונקציה יורדת, עולה, מתעשרת, מה? אז כאן יש הבדל בין המודל התיאורטי לבין דגמים בפועל. קודם כל אתה מדבר על תחום שנקרא טמפרטורה אינסופית. אינסופית בפיזיקה זה לא רק גדול מאוד, זה גם אפס. דהיינו, טמפרטורה שהיא אפס. פרקטית להגיע טמפרטורה אפס, אי אפשר. אפשר להגיע מאוד קרוב, היום זו טכנולוגיה מתקדמת, יכולה להגיע למיליונית מעלת קלווין וכן הלאה, אבל האפס המוחלט ממש, אי אפשר להגיע. כך או כך, לפי המודל הזה, כאשר אתה ממש באפס, כולם יהיו שחורים. כולם יהיו שחורים. דהיינו, באפס, אין לך טמפרטורה שתגיד למישהו, עזוב, כל שכניך שחורים, אתה תהיה לבן, עזוב. אין לך מישהו שיגיד לו את זה, ולכן הוא יגיד, כולם שחורים, מי שחור? הטמפרטורה כאן זה השד שאומר למישהו, אל תעשה מה שכולם עושים. או השד, אל תעשה מה שכולם עושים. סתם דרך אגב, המודל הזה משתמשים בו סוציולוגים, כדי, הם שמים אנשים על שרים, לא אנשים אמיתיים, חיצים אלה מייצגים אנשים, לבן, שמאלני,
שחור, אפשר גם הפוך, לא מתכוון להם לתת את זה. וכל אחד, שכניו מנסים לשכנע אותו, ועקרונית הוא הולך לפי הרוב, כי אין לו אישיות משל עצמו, אבל יש גם טמפרטורה, שזה הדבר שאומר לו, עזוב, תחליט מה שאתה רוצה, או תעשה משהו שרירותי שלא קשור לשכנים, והם רוצים להגיד, אולי יש כאן איזושהי טמפרטורה, דהיינו מידת שרירותיות שהיא מספיק נמוכה, כדי שאפשר יהיה להשיג הכרעה של שמאל או ימין. אני חושב ש... כן, פחות או יותר במדינת ישראל אנחנו איפשהו באזור הטמפרטורה הקריטית. לא, ההכרעה היא לא... אנחנו לא מספיק בטמפרטורה קרה שתהיה הכרעה ברורה. יש לי עוד בכל זאת שם. כן. אתה דיברת שזה צריך להיות מדגם קטן, של נגיד 1,000 יחידות, אמרת יחידות, ואני מניח שאתה מדבר על אטומים. כן. נכון? אז 1,000 אטומים. 1,000 אטומים זה יחידה סופר קטנה ש... לא, זה גרגר. קוראים לזה single domain particle בשביל. אוקיי, או שכן אפשר לראות אותו מיקרוסקופ, או שלא אפשר לראות אותו, אני לא יודע בדיוק. ולידות המגנטיות שלו זה ודאי גם כן בעייתי. אבל אם אני מסתכל למשל על התמונה הזאת, אז מבלי לספור את הגרגרים שיש פה, יש פה יותר מאלף. המודל הזה לא לוקח בחשבון את האפקט של ברזל גדול, של ברזל שיש בו יותר מגרגר קטן. ולמה זה לא יפעל ב... טוב, כיוון שאני רואה שהנקודה הזאת בוערת, אז אני אפתח... אני אפתח מאמר מוסגר, אני אסביר את זה. אתה אומר שכאן הם פועלים רחוק מאחד מהשני, זאת אומרת, ההשפעה היא מרחקים יותר גדולים. למה שזה לא יפעל על גוש יותר גדול מאשר 1,000 יחידות או מיליארד יחידות? זו אותה שאלה, אני עונה על זה במאמר מוסגר, המגנטים שאנחנו רגילים עליהם בחיי היומיום, מגנט שיש לו קוטב צפוני וקוטב דרומי, אנחנו מקרבים מגנט כזה למגנט אחר, ואנחנו רואים שהצפון רוצה להיות עם הדרום, והדרום רוצה להיות עם הצפון, זה מגנטים שאנחנו מכירים. דהיינו מגנטים גדולים רוצים להסתדר בצורה שבה להיות הפוכים זה מזה. זה אפקט שאנחנו מכירים מגנטים גדולים, והסיבה שלו זה כדי לצמצם את האנרגיה, זה מקצר את ה... זה באותו כיוון, זה לא הפוכים, באותו כיוון. נכון. האפקט כאן הוא אפקט אחר לגמרי. כאשר מדברים על שני אטומים, שהם שניהם בעצם מגנטים קטנים, בגלל מספר האלקטרונים האיזוגי שיש בהם, שני אטומים קטנים, בגלל אפקט שהוא אפקט קוונטי לחלוטין, שנובע מעיקרון העיקרון של פאולי, עיקרון האיסור של פאולי, המגנטים, האטומים האלה, יש להם שאיפה חזקה מאוד להיות דווקא באותו כיוון. היא חזקה עד כדי כך, שכאשר אתה מדבר על שני אטומים כאלה, אז האפקט המקרוסקופי שאנחנו מכירים של הצפון הולך לדרום ודרום הולך לצפון, הוא זניח עבורה. מתי הוא מפסיק להיות זניח? כאשר הקטנים האלה יצרו גרגר שהוא מתנהג כמו מגנט. איך הוא מגיב עם גרגר אחר? כאן האפקט הזה שצפון נצמד לדרום ודרום נצמד לצפון הופך להיות כן משמעותי. אוקיי? היינו מדברים כאן על שני אפקטים שונים לחלוטין, רוצים לעשות דברים הפוכים, אבל בממדים מספיק קטנים, האפקט הקוונטי שרוצה שהם יהיו באותו כיוון, הוא חזק יותר. אני נסגור כאן את המאמר המוסגר, ועוד הסבר על עיקרון של פאולי ואיך הוא גורם לזה, אני אשמח לקראת את זה. אוקיי, אז איפה אנחנו עומדים בעצם? איפה אנחנו עומדים? אנחנו רואים בעצם שני דברים. זה בעצם הסוף של החלק השני. אנחנו רואים גם שני דברים. יש לנו חוקי חזקה. חוקי חזקה זה, ראינו מה באופן איכותי, מה יכול לגרום לחוקי חזקה בטבע. ראינו מדוע אי אפשר לשייך להם איזושהי סקלת אורך אופיינית. מצד שני ראינו מעברי פאזה במגנט, וראינו שבנקודת מעבר הפאזה, הקלאסטרים, הצבירים הקטנים שהמגנטים הקטנים יוצרים בתוך הברזל, הם בעצם עונים לחוק חזקה. ולכן נשאלת השאלה, האם